Hey. Aber. Ich kauf Dame, Kaka. Ich nie jetzt in Dima. Liat! Hako, es geht! Oi! Mua Korea, תגידו, זאת ליאת, חברה שלי בקיבוץ. נבו, בוא תצטרף, אבא שלי ואוכל. נראה לי חישון. עייף. בטוח? אל תישאר, זה לא מפריע. לא, מספיק לך 24 שעות ביחד. טוב. החליטו, יצאתי לעשן.